טוב, אנחנו עם יאיר. יאיר אחרי ניתוח כתף של גם תפירה של הלברום בחלק התחתון, קדמי, וגם העברה של הגיד של הראש הארוך של הבייספס, של היד קדמית. ומה שאנחנו עושים, אנחנו שבוע אחרי הניתוח, מה שאנחנו עושים זה הפעלה סטטית, עדינה של השרירים מסביב, רק קצת לתת להם להתעורר. אנחנו עושים את זה בעזרת כדור ולא ישר מול קיר, כי ככה בעצם גם יותר נוח לנו מבחינת המגע וגם יותר קל למדוד את הכניסה לתוך הכדור. אז בואו נתחיל. יד אחורה. בדיוק רואים פה קצת את השריר מתכווץ וסופרים עד 10, רואים גם את הכדור קצת נמעך. וזהו, חכה. שימו לב לשריר פה.